אותם ו... ושלמה, קל עליו. כן? דבר. אם קרה אחד, שני פסוקים, צריך לחזור ולקרות. ואם לא קראו בין שלושה, אלא תשעה פסוקים, שלושה לכל אחד, אינם צריכים לחזור ולקרות. אף עוד פי שלכתחיל צריך להיות עשר. לא גמרתי את הכל. ולראיה לדבר, פרשת עמלק. אבל אם קראו פחות מתשעה, צריכים לחזור ולקרות. הרב יסביר לנו. לא, זה הכוונה, כיוון שלכתחילה צריך להיות עשרה, אז בא להגיד לנו שבדעבד, בגלל להשלים לעשרה, לא חייב לחזור ולקרוא. אם פחות משלושה, כן צריך לחזור ולקרוא. לעשרה, כדי להשלים לעשרה, לא חייב לחזור ולקרוא. כיוון שבדעבד, אנחנו קוראים בפרשת זכור, קוראים רק תשעה. אז מכאן ראיה שתשעה זה גם נקרא קריאה. זה המינימום? זה לא המינימום, המינימום זה עשרה, הכוונה, זה נקרא בנעשה בדעבד. זאת אומרת? בדעבד, רק פעם אחת אנחנו קוראים תשעה בפורים, בבני פורים. פרשת זכור אנחנו קוראים פעם אחת תשעה. נראית המשנה ברורה. בשלושה עולים. י' ב'. תשעה בפורים קוראים את זה שלושה עולים? כן. למה בדיעבד לעשות? לא, בגלל, מסבירים בגלל שאי אפשר להוסיף, כי זה נושא אחר לגמרי. וגם עוד יותר, בגלל שהמלאק, זה השם חסר והכיסא חסר, כי יד על כיסא, אז כאילו גם הפרשה שלו חסרה. רוצים להבליט את העניין הזה כשהשם חסר והכיסא חסר, אז לכן מבליטים את זה על ידי פרשה קטועה, רק תשע. ספרדים עושים פעמיים? כן, אז ספרדים עושים פעמיים כדי להשלים לעשר, אבל זה לא מעיקר הדין. המנהג שלהם. טוב, משנה ברורה י"ב, שני פסוקים. אני קורא עליו? כן, תקרא קצת. שני פסוקים. אף שבין הכל. אף שבין הכל קראו עשרה פסוקים. חיגון. ששניים שלפניו קראו ארבעה. ארבעה. ביחד יש עשרה. צריך לעזור לקרות. ביחד יש שמונה בינתיים. כן, אבל השלישי, כאילו זה שתיים. כן, אפילו אחרי צריך לחזור ולקרות. דהן צריה חשובה בפחות משלושה פסוקים. כן. ולכן הוא צריך לחזור, נכון? נכון, והוא צריך לברך. השאלה אם להגיד ברוך הוא, כאן בצד הוא מדבר אם צריך להגיד ברוך הוא או לא. איפה כתוב בצד? בעמוד הקודם יש לך מספרים, שבע. ואיפה זה שבע ציון של שערי ציון? לא, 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 בצד ימין יש לנו השלמות. בילדת? ביורים ומוספים. כן. ביורים ומוספים? כן. החצי, פה יש שאלה יפה עם חצי פסוק. כן, מה השאלה? בטעות, סיימו, היה שתיים וחצי פסוקים. בגמרא במסכת תענית יש מחלוקת בין הרב ושמואל. מה עושים בפרשה שיש לה רק... אי אפשר לחלק את זה ל-3-3. אז הוא אומר, לקרוא 2.5 פסוקים, כמו 3. לא שמענו דברים. לא שמענו, כי אנחנו אומרים, בראש קודש אנחנו לא עושים ככה. התפורה שיש מאחורי הרק בתמונה הזה... איך הם שמים את הזבל הזה פה רגע? טוב. זה כל הזמן בתפורה. לא, זה בעברית לא מבין. ואני יודע, זה באותה שעוד בעברית. לא, טוב, טוב שהורדת את זה. הוא עשה ממש למצפה. איך קורה? הוא ביאר את הרב מקלבך. יש חמש, לא, מה אתה רוצה? חמש, הוא ביאר את הרב מקלבך. כן, ומה היה, אז מה... הדברה רואים שם, שחצי זה גם... אנחנו לא פוסקים ככה, אנחנו פוסקים שצריך לחזור את הפסוק. אז מה אנחנו עושים בראש חודש כדי שיהיה לנו שלוש שבועים? קוראים את אותו פסוק. חזרה. חזרה. שם בגמרא יש מחלוקת, אם חזרה או לחתוך את הפסוק בחצי. ולכן הוא אומר בדיעבד, איפה זה כתוב בדיעבד? אם קרה בטעות חצרה, אם ראים שסובר שזה גם נקרא קריאה. כיוון שראים את זה במסכת תמיד, שקריאה של 2.5 פסוקים זה גם נקרא קריאה של 3. מה שיותר משתיים זה כבר 3. חצי זה גם כן נקרא קריאה. רק אנחנו לא עושים את זה בגלל שאנחנו חוסקים. אבל חצי זה לא יותר משתיים, זה כבר יותר מחצי. לא, שתיים וחצי. שתיים וחצי, לא, אבל יותר משתיים זה עדיין לא חצי. זה לא כבר לא משנה, אני לא חושב שצריך להיות דווקא חצי.
זה מה שאני יודע. לא דווקא חצי. לא? זה קורא קצת מכולו הזה. מקצת לא כקולו, אני חושב שמקצת לא כקולו. כן? כן. רק את חלק, זה נכון, אתם מדייקים נכון, לא כתוב פה חלק מהפסוק, כתוב רק חציו של הפסוק. זה מה שאמרתי. אז היה צריך להגיד, אם דבריך, היה צריך להגיד רוב פסוק. הוא כותב פה, אם קרה אחד, שני פסוקים, צריך לחזור לקרוא אותו, ודווקא כתבו הראשונה פסוקים שני פסוקים. כי אם קראו שני פסוקים וחצי, אזי יש לפסוק שאין צריך לחזור ולקרוא. כן, זה... והעולה אחר לקרוא שוב מתחילת הפסוק השלישי. כן. נכון. נכון, עוד שלושה פסוקים. אבל השאלה אם חצי זה דווקא או הכוונה שזה חלק מהפסוק. ואפשר לברך? כן, אני אגיד לך למה, חצי... ואפשר לברך עליו? כן, לא, הוא בירך כבר, פה מדברים כשבטעות גמר את הברכות. כן? הוא עשה את זה. על שתיים וחצי. כן, למה, על מה הם מתבססים? על הגמרא בתניא, הם לא מזכירים את הגמרא, אבל הגמרא בתניא מדברת שם, במחלוקת של רבי שמואל. איפה בתניא? על מעמדות. המעמדות של... אין דף. מה, אני לא זוכר את הדף. בדיני מעמד, קריאת המעמדות, איך קוראים? כל שר אני בואי. קו זין? במשהו בגמרא בתניא, קו זין בית. קו זין בית, שבע, כן. לא, זה עוד עניין. זה עוד עניין? זה עוד עניין. זה לא עוד עניין, זה לא עוד עניין. אני מתכוון על קריאת התורה שיש מחלוקת, על המעמדות, מה עושים בראשית. אז אחד אומר שחוזרים על פסוק אחד פעמיים כדי ששלוש, כמו שאנחנו חוזרים בראש חודש, ואחד אומר, קוראים חצי. אני לא חושב שקוראים דעת לכתוב דווקא חצי, קוראים את הפסוק וחותכים אותו בשתיים. זה במגילה, אני לא יודע, בטייס, במגילה. במגילה, היום בסדר, פרק רביעי. אני אף פעם לא נתקעתי, כשקראתי שמישהו גמר עם שתיים... לא עושים ככה, אני מדבר על היסוד של קריאת התורה, במחלוקת ההיסטורית. ואז עשו את זה. לא, תלוי אם פסקו כשמואל או פסקו כרב. ובירכו על זה. כן. ויצא ידי חובה. כן, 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 זה לא. אז מה אנחנו עכשיו, אנחנו... ועוד שאלה יש כאן, אם להגיד לך לחזור ולהגיד ברוך הוא. כן. אומר לך, ברוך הוא לא צריך להגיד עוד הפעם לכאורה. אבל מביא מקיצור שולחן ערוך, מפורש, אם כבר בירה ברכה האחרונה, זה צריך להגיד מחדש גם ברוך הוא. האמת היא שזה לא בעיה, כי ברוך הוא זה לא ברכה לבטלה, אפשר להגיד עוד פעם ברוך הוא. זה לא ברכה. לא, לא, זה מותר, אם... יש שם השם. כן, אבל זה מותר לנו לברך את הקדוש. זה לא ברוך אתה השם. זה לא ברוך אתה השם. זה ברוך הוא השם. כן, וגם אמרו ברוך השם וברך לא עליו להם. טוב, זה הכל, עכשיו בוא נמשיך רק פה. הלאה. אנחנו נמצאנו בכתב דעתז, והוא הדין בשבת. בשבת. אף אחר שקראו שבעה קוראים כדין, אם הראה שקרא אחד אחר זה שני פסוקים, נמי חוזר מהאיתמה שכתב. זה לא אצל הספרדים. זה... אני אסביר מה פירוש. ספרדים שקוראים את אותו פרשה פעם שנייה, אני לא חושב שזה נשמע. ש? לא שמעתי. יש תאמנה להלכה הזאת. אני לא בטוח. כי... אני לא בטוח שיש תאמנה להלכה הזאת. כי... אז הוא לא קרא. אז עכשיו ידע שהרי הספרדים קוראים את אותו פרשה פעמיים. אתה עובד בטח מגיד אותו מנהג הספרדים, קוראים את אותו כמה פעמים. לא קוראים לה כל הפרשה, אותו קטע. אותו קטע. אותו קטע, אני מתכוון. אז אם כבר קראו פעם, קראו שלוש, הוא קרא הגבלה וטעות קרא שתיים, אינני רואה טעם שיבריך עוד הפעם. אז זה שיעלה על אחריו ישלים, יקרא ימשיך הלאה, ואין פה בעיה. אז עולה אחד פחות יש. יש להם הרבה יותר משבעה קוראים, כשיש שמחה אצל הספרדים. תוספות? אני מתלבט להגיד שקרה של אצל הספרדים אם זה לא שייך הלכה הזאת, במקרה של תוספת. כן? אתה מדבר כמנהג אשכנזים, שאנחנו לא קוראים רק בשמחת תורה פעם את אותו כמה דברים. פעם אחת בשנה אנחנו עושים גמר ספרדים בשמחת תורה. ואותו דבר בשמחת תורה, אני אומר, נקרא. אני לא יודע, אני כבר לא יודע, בשמחת תורה, אדם שרוצה לקבל עלייה, קראו לו רק שתי פסוקים, מה לעשות? אם זה כבר קריאה שנייה. לא, אני מתכוון שקרא שהוא רק שני פסוקים, בקריאה שנייה. כן. השאלה אם יש לי מי... לא, אני מדבר בטעות, הרי כאן דבר זה קרא טעות. בטעות.
מה יקרה בשמחת תורה אם קרה לטעות כזאת? כבר קרו פעם אחת. ודאי. אז לכאורה הוא יתנה. אה, הוא לא יחזור. הוא לא עלה. הוא לא עלה. אז הוא צריך לחזור, אם הוא רוצה כן להניח. אז מה, הוא יגיד עוד פעם ברכות? בשמחת תורה? בשבת רגילה הוא צריך לברך. עוד הפעם. בשמחת תורה? אז אני מתלבט. אני מתלבט אם זה יקרה בשמחת תורה, מה יהיה הדין במקרה כזה. כאילו, זה לא נקרא שהוא עלה. זה דין בעלייה או זה דין בקריאה עצמה? לכבוד הקריאה צריך שיהיה שלוש פסוקים, זה דין בעלייה? זאת אומרת, אם אני עולה בשתי פסוקים, אז הברכות שלי בקטנה... זה לא נקרא קריאה. קריאה ברכות לשלושה פסוקים זה לא קריאה. זה לא קריאה, אבל יש לי בעיה מעלייה. יצא שהוא לא עלה? אז יצא שהוא לא עלה, כי אין קריאה. לא עלית. לא עלה. את הברכות אמרת כן. בשבת רגילה... בשבת רגילה אני נראה לי יותר לומר, חבל שהיא יברך עוד הפעם, נמשיך הלאה, אבל בשמחת תורה שכל אחד רוצה לקבל עלייה, אני לא יודע אם קיבל עלייה. לכאורה הוא יכול להצליח לברך עוד הפעם, נקרא עוד הפעם. כי זה לא, הוא לא, הוא לא עלה. סתם היה ברכה לבד. מי יברך? כן, כי זה לא, כי בלי זה לא כלום. בלי קריאה של... פשוט הוא אמר ברכות לבטלה. זה ודאי שגם ברכה לבטלה. לא בשמחת תורה או כן בשמחת, זה לא משנה. אם קרה שני פסוקים בערכו, זה ברכה לבטלה. עכשיו השאלה, אם צריכים לתת לו עלייה נוספת. זה אני אומר כבר. אם כמו האשכנזים שלו קוראים פעמיים את אותו דבר, אז הוא עובד עצמו. מה ההבדל בינו לבין הזה שהוא אחריו? לא משנה. הוא צריך, אז הוא מברך עוד הפעם ועוד בעצמו. אבל אצל הספרדים, כיוון שכבר קראו פעם אחת את אותם הדברים, אני לא רואה טעם לתת לו עוד פעם את הברכות. למה לא? אז הוא לא עלה. לא עלה, אז מה יש? אז איך הוא יוצא את שמחת תורה? לא, בשמחת תורה אני אמרתי. חילקתי בין שמחת תורה לבין הספרדים. כן, אז למה שבספרדים לא היה... בגלל שהם לא כולם עולים שם. לא כולם עולים, לא נורא. לא, לא בשמחת תורה, אני דיברתי שבת רגילה שספרדים עשו בסופות. ליבי יותר אומר שלא יקרה עוד פעם. וזה שעולה אחריו, יקרא שלושה, הוא יתחיל מאותו מקום. לא, זה לא עלייה. זאת אומרת, מי שעולה אחריו, לא ממשיך מאותו מקום. לא. אלא זה מתחיל מהתחלה. לא. מתחיל מאותו מקום שהוא... שהוא הפסיק. לא. איפה התחיל. מאיפה שהוא התחיל? כן. בגלל שהוא לא עלה? לא עלה. טוב. מעניין. אז רגע, אז מה הבנו עכשיו? קראתי שני פסוקים, אף שבקודם כל קרו, אז כל שני. יש בשבעה קרויים, אבל בכל זאת אין כאן עלייה. זה לא עלייה. זה לא עלייה. אבל לכן אמרתי, במקום שרק עושים הוספות, אז זה לא עלייה, זה לא צריך לעשות כלום. רגע, אז שבעה עולים עלו כבר? עלו כבר, ועכשיו עושים מה אחרון. עכשיו מה זה? אחרון, אחרון, לא אחרון. אחרון זאת אומרת, זה החזרה, זה לא אספה, אז לא. אשכנזים עושים אספה בלוי או כהן, פותחים את העלייה השביעית ויוצאים אותו לשניים. אחד העלייה השביעי ואחד האחרון. טוב, אז בואו נמשיך הלאה. יאללה, י"ג, כולם. צריך לחזור, רגע, אני יכול לקרוא הרב? נותן כבר לאחרים גם. כן, בדיוק, זה משה. מישהו אחר. צריך לראות, מיד ברכה לפניה כך דינו. אם עדיין לא ברך ברכה האחרונה, אף על פי שכבר גלה ספר תורה והיה בדעתו לברך, ונזכרו שלא קרה שני פסוקים חוזר וקורא בלא ברכה שבפניה. אבל אם כבר ברכה האחרונה, נסתלקה קריאה ראשונה לגמרי, ולכן צריך לחזור לברך לפניה, ולהתחיל במקום שהתחיל בקריאה הקודמת. זה בכלל לא קרה, כי גלה שני פסוקים ולא ברכה. פתאום שדיברנו, ועוד, ועוד, ועוד פסוק אחד עמו, כדי להשלים שלושה פסוקים. הלאה, בין השניים שלפניו הוא לא קורב שלושה שלושה, צריך הוא להשלים עוד ארבעה פסוקים כדי שיהיה מספיק עשרה פסוקים. טוב, זה נאמר. אפילו אם כבר קראו לאחד העולה אחריו, והלילה תיבה... יעמוד אותו... ומה, רגע, ומה יעמוד שם? יעמוד שם אותו אחר... קראו לעולה חדש. קראו לו לא חדש, ומה היה עם הקודם? הקודם צריך, אז עכשיו הוא צריך להגיד את הברכות מחדש ולעלות, והוא יחכה. אז לעמוד שם אותו אחר עד שיברך זה שנית, ויקרא שלושה פסוקים, וקנה ויברך לאחריו. כן. טוב, ואחר כך יקרא זה של אחריו.
אבל אם כבר התחיל השני לברך, או שסיים כל הברכות, ונזכרו, יש לו להתחיל ממקום שהתחיל זה שלפניו. דיין על שני הפסוקים הקודמים. וזה עוד פסוק, לברך לרב, יש שלוש. ויש שאומרים שנודע... זה מעניין, החומרה הזאת שצריך לקרוא שלושה חדשים. הוא צריך לנסוע אחר. ויש שאומרים שנובד, שני הפסוקים הקודמים יקרא עוד שלושה פסוקים. הראשון יעמוד שם עד שיגמור זה. ואחר כך יברך הראשון שקרא שני פסוקים, ויקרא להלן במקום שסיים זה. עוד הפעם. העניין מה שאומר. אלון יסביר לנו? כוונה ככה, בטעות, היה טעות, הוא קרא שני פסוקים, קראו לשלישי, והשלישי התחיל, אז השלישי קורא את מה שהוא קורא, ועכשיו זה שהטעה קורא את בתור רביעי, יתחמר על עצמו. רגע, היה כהן? היה כהן. היה לוי? הלוי טעה, נגיד. מה הוא טעה? במה הוא טעה? קרא שני פסוקים. קראו לשלישי כבר, השלישי התחיל, אז אומרים, אז קודם, אז השלישי צריך לגמור, ואחר כך השני חוזר וקורא את העלייה, שעוד עלייה. איזו עלייה? רביעית? כמו רביעית, זה לא רביעית. זה בלייבי, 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 זה בהמשך. לא, זה יהיה בהמשך, המשתבור ידבר על בהמשך. אז לוי עולה פעמיים? שלושה ישראלים. שלושה ישראלים, זה בסדר. לוי עולה פעמיים? לא, זה שקרה לעלייה של לוי עולה פעמיים. ישראלים. שלושה ישראלים. שלושה ישראלים. אה, לא יכול להיות שיהיה לוי? לא יודע, עוד מעט. לא, זה נראה בהמשך עם הלוי. לוי קרא ו... זה בעיה, תכף נראה בעיה. זה מה שהוא אומר, במשך הוא שלא היה כהן. זה מה שהוא מדגיש המשנה ברורה, שהכל מדברו בשלושה ישראלים. למה דווקא? אחרת, תקשיב, תקשיב. למה דברים אמורים, מי שלא היה כהן בבית המדרש וקראו ישראלים? אבל אם קרא זה בכהן. וכשקרה, רק שני פסוקים, אחר כך בן חלבי. ואז נזכר הכהן, ולא קרה רק שני פסוקים. לא יתחיל הלוי, אלא ממקום שפסק הכהן, ויקרא מכאן ולהלן שלושה פסוקים. כדי שלא יהיה לעז על הכהן. ולא יקרא השני פסוקים הראשונים שקרא הכהן. בגלל שאז יגידו שהכהן הוא לא כהן. זאת אומרת, אז הוא לוקח מהכהן, אבל את הפסוק השלישי כן. כן. אבל לא את פסוק הראשונים. כי לא קראו אותו. כאילו קרות, אז תהיה גם לפנים נמצאים שם, כשיקרא לוי בראש הספר, שכאילו יכולים לקרוא אותו. זה לא עושים ככה, כדי שלא רוצים לעזור. ואחר, עלי ויקרא שני ישראלים, ואחרי עלי, זאת אומרת, אחרי עלי ויקרא שני ישראלים להשלים עניין הקרואים. אי אפשר לקרוא לכהן ראשון שאתה אחרי לוי, די כהן קורא לי אחרי לוי, בגלל הפגם. כן, זה מדי. כי הקריאה שקראו שני הפסוקים, כמעט בלי דמיה, שלא קראו, זה לא נחשב. ואם ירם שבוע ביום טוב שחר, שקראו לאחד מנהלים שני פסוקים, הוא ברח לאחרונה, ונזכר שטעה, יש אומרים... זה טוב יותר ששוב לא יקראו בעצמו. תבשר טוב יותר ששוב לא יקראו בעצמו, אלא יקראו אחר. לא. למה? למה? רגע, עוד דבר, קוראים ירם בשבת. בשבת, שיש שבת קוראים אחרים. הוא כבר בירך. הוא בירך, זה לא יפה שיקרא עוד הפעם. אלא מה, אלא כאילו לא קיבל עלייה, וגמרנו? מתאמים ממנו ונותנים שבעה קרואים אחרים. אלא לא על זה. אלא יקראו אחר. ובכל אסור להוסיף על מניין הקרואים, אם כן יהיו, אם כן, אם יקראו אחר לשם כמו ארבע. אולי כמו ארבע. אז באמת זה בא, מה שיש בשבת, אתה לא עושים לשם כמו אחר. זה שאתה בא ויוסף לתורה אחרת, נהיה לכל את התפילה. ולכן ביום שני לחמישי מה עושים? זה מה שהוא אמר, שאותו אדם קורא פעמיים. אותו אדם קורא פעמיים, שבח... יתחיל מקום שהתחיל הראשון, וכנעד. ויתחיל מקום שהתחיל הראשון, וכנעד. וישלים שבעה קרואים מלבד זה שקרה שלה פסוקים. ויש אומרים באב ושבת, אין צריך לקרוא לעצמו. אלא הוא עצמו יכול לקרוא פעם שנייה. הרב יסביר לנו. מה קורה פה? קורה ככה, אדם שקרא שני פסוקים בלבד, אז זה לא עלייה בכלל. אז השאלה ככה, ביום רגיל שאי אפשר להוסיף אחרים, נותנים לו לקרוא פעם שנייה אחרי השלישי, הוא קורא להשלים את עצמו, כי מה שקרה שני פסוקים זה כאילו לא קרה. זה ביום שני וחמישי? כן, ככה עושים. בשבת יש פחות. יש אומרים שלא נותנים לו לקרוא פעם שנייה, אלא עושים שבעה קרואים אחרים. ואחרים אומרים, אפשר, הוא גם יכול לקרוא עוד פעם, אחרי שכבר קראו, הוא יקרא עוד הפעם. אחרי שבעה אנשים? לא אחרי, זה שאלה אחריו כבר, הוא יקרא עוד הפעם. מותר לו לקרוא עוד הפעם.
וזה נוגע לשמחת תורה. שמחת תורה רואים מכאן שיקרא עוד אחד. לא תפסתי. ביום שבת לא תפסתי. ביום שבת אנחנו רואים שיש מחלוקת אם נותנים לו לקרוא עוד הפעם. אז מה עושים? כיוון שהוא רוצה עלייה, אחרי זה לא נקרא של העלייה. קדימה. היה לדבר, צדוק, י' ד'. פרשת המלך. בכולה אינה אלה תשעה פסוקים. כיוון, בהתחלתם קוראים לכתחילה תשעה, ובשאר ימים יוצאים על כל פנים בדיעבד בתשעה, ולא באינם עשרה, מה שצריך עשרה זה רק למצווה לכתחילה. להתחיל. וביור הגרא, ביור הגרא, וכאן בתשובות פנים מהירות חולקים על זה. מהירות חולקים על זה בדעתם, לעשרה הוא לעיכובה. פחות מזה. פחות מזה חוזר ומברך. וקורא. וקורא. ונראה. ונראה באף לדעה ראשונה. טוב. שיקראו בציבור על כל פנים בלות ברכה עוד שלושה, פסוקים. תף וו. פחות מתשעה. פחות מתשעה. היינו שקראו כל אחד שלושה פסוקים. קראו להם שלושה פסוקים, אבל חזרו על פסוק אחד בטעות ולא קראו חדש. אלא שבסך הכל לא היה שמונה פסוקים. שמונה פסוקים. כיוון שהשלישי קרא פסוק אחד מהשני שלפניו. ואפילו הכי לא יצא. אף אופי שקראו בסך הכל שלושה שלושה. למה? זאת אומרת, אם השלישי לא קרא כי עם שני פסוקים, תמשיך תמשיך צדק. ואם השלישי לא קרא כי עם שני פסוקים, כבר השמועין ברש הסייף, סייף ולא יצא, ויש אומרים ויצא בנירת. במקרה שלנו, שקרה כמו בראש חודש, שכזו על אותו פסוק, כיוון שכל פנים... כיוון שכל פנים קראו כל אחד שלושה פסוקים. אף פי שזה לא שלושה פסוקים חדשים. צריכים לחזור ולקרות, אבל פה צריך לתקן. מה זה צריכים לחזור ולקרוא? הכוונה, הציבור צריך שיקרא, אבל לא שקוראים אנשים נוספים, אלא אותו שקרה שקורגל, הכוונה, מה שכתוב, צריכים, לשון רבים, לאו דווקא, הכוונה זה מוטל על הציבור. אני הייתי כך מתרגם את הלשון של השולחן ערוך. צריכים הציבור שיקרא מישהו, זאת אומרת, באמת הוא צריך. החובה היא נותנת עליו, אבל למה כתוב לשון רבים? כי זה חובת הציבור כיד התורה, וכיוון שחובת הציבור כיד התורה, אז אפשר לקרוא לזה צריכים הציבור, שיקרא הוא. רק פשוט להסביר את המילים מבחינה לשונית, לא יותר. ויוסף, היי. קרא פרשת פרה. עמוד 40? עמוד 40. שלא לשאר... לא. לא. היי. עמוד 40, 40. כן, כן. אם קרא פרשת פרה, הוא פסח אל בי ולגר אגב בדבר. ותוכן. בגלל ספר תורה חוסר הוא פותח ומתחיל בראש הפרשה. מראש הפרשת אל תתאה. אל תתמה עד הערב. אל תתמה עד הערב. אונו ברך לבניה ולאחריה. כי זה לא נקרא שקרה. לא קרה, זה נקרא שלא קרה פרשת פרה, צריך לקרוא את זה מחדש. כמה פסוקים הוא קרה? לא משנה.
זה לא חשוב פה, כאן דברים בפרשת פרה, צריך לקרוא את כל הפרשה, ואם קרה רק חלק מהפרשה, אז כאילו לא קרה כלום, וצריך לקרוא אותה מחדש, את כל הפרשה מחדש, ולא עושים שתי עמים. כי זה דאורייתא או מה? בגלל ש... אני לא יודע, זה מחלוקת אם זה דאורייתא, זה שאלה אם זה דאורייתא, כל פנים, זה הצורה של הקריאה. ספק דאורייתא לחומרה? לא, לא, לא. לא. לא, זה בגלל שזה צורת הקריאה של הפרשה הזאת. כי זה הקריאה של הפסוק. מי קבע את זה? עזרא כשתיקן? שלמה, עכשיו לא צריך, אנחנו כבר נמצאים אחר. אחרי. טוב, אז מי קורא את הביאורים? יוסף, בוא תתחיל קצת. משנה ברורה? כן, י"ז, תתחיל את י"ז. י"ז. יאללה לספר תורה. הלשון של השופט המכובד, השופט המכובדתי, כתוב פה גלל, גלל. מה חשוב שגלל, עדיין זה לא בירה ברכה האחרונה. הוא יכול לפתוח, מה זה? לכן אומר, הרבה אחרונים הסכימו לגלל. לאו דווקא. זה לאו דווקא, אני באמת לא יודע. אני הבנתי מראש שכוונה גלל לבירך. אבל המשנה ברורה דייק את הלשון, והוא צודק, בלשון של גלל, משמע גלל, בלי ברכה אפילו. לכן הוא מביא שאחרונים. בלי ברכה? זה מה שכן. משהו מבואה בטז, בשרצים, משהו מבואה בטז, גלל עדיף עוד מברך? עושה את זה. כן, זה נקרא עשר דעת. הטז למד שבגלל שהוא גלל זה כבר יסיח את הדעת. אפילו שהוא לא בירך. אפילו שהוא לא בירך. אבל אצל הספרדים זה בסדר הכל לסגור. לא, גם אצלנו זה ככה, בדרך כלל... אבל רק מסיס גלל, לא מתכוון גלל. גלל הכוונה, לא... עשה גלילה? עשה הגבלה וגלילה? אני לא חושב. אלא סגרו ושמו אותם פרוח אצלנו? לא, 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 לא. גלל פשוט מאוד... עשה הגבלה וגלילה או לא? לא, לא, רק סגר. זה נקרא גלל? כן. אם אתה סוגר זה נקרא גלילה? כי זה סיר דת כבר מהקריאה. זה הסדר. אה, עשי ירדת? מהקריאה הזאת, עשי ירדת מהקריאה הזאת. כזה עשי ירדת, מתי? אחרי כתחילה, הציבור לא ידע מה שהוא עושה, הציבור מורך סגור, זה לא נכון, צריך להיות פתוח. אנחנו פוסקים כטענה שסובר שזה לא היה פתוח, רק צריך לזוז הצידה. גם בפרחה. הרב, אני יודע שיש הגולל. פרחה הראשונה. כן. במיוחד הגולל. כן. לא זה מדברים עכשיו, אנחנו מדברים... אז מה זה גלל? גלל סגר את הספר. איפה זה כתוב שגלל זה סגר? זה חידוש. עכשיו תביא לי, בשביל זה אני יושב כאן, לכן אני אלמד אתכם. פה יש דווקא גלילה. אני מאמין לך, באמונה שלמה אני מאמין לך. לא, במקרה כזה, אם הוא הכניס לתוך הארון, זה אותו דבר שגלל. לא? במקרה כזה. זה כל שכן. כל שכן, לא, אם הוא הכניס לתוך הארון כבר. לא, אותו דבר... אפילו רק סגר, סגר זה נקרא אסי ארדת מהקריאה. זה מה שהוא טועה. זה החידוש פה. זה הפשוט הפשוט, לדעתי, גלל הכוונה סגר. כן? אה. אה, שברב רחב עונת עדיין לא מתכסח הדעת. גלל דידי עינו, שיצאו לארון הקודש. ודאי. זה גלל, זה טוב שברב רחב עונת עדיין לא מתכסח, בגלל מודה. אה, לא. אז אתם צודקים. מה הוא אומר? בשערי ציון. אשר ציון גלל שכניסו לארון הקודש, ולא... או? אז אין דבר כזה גלל לפני הארץ. זה אין דבר כזה. לכן אני למדתי את מה שאני פירשתי לכם. כן, זה בסדר, זה מה שאני למדתי של הציון הזה. השער הציון באמת עומד כבודה. אני פי שער הציון חשבתי. לפי הוא שער אומר שככה צריך לעשות שכולם כעסו. אני ראיתי זה. סוגרים את הספר ומברכים ברכה אחרונה. נכון, הוא אומר שזה לא טוב לעשות כלום? לא, הפוך, הברכה הראשונה צריכה להיות ברכה. הברכה הראשונה, נכון. אני אמרתי, גלה זה נקרא שסייר דעת כבר. להגיד שהכניס בארון זה דבר מאוד לא מצוי. ברכה ראשונה צריך פתוח? ברכה ראשונה צריך פתוח ולעטות הצידה, שלא יגידו שקורה מהכתב. לכן הספרדים שמים מפה. ברוכת. יש להם... מילון כזה. יש סעיף כזה. למה הרבה היחידים אני רגע שעושים את זה? הם לא יודעים את הלכה. אצל הספרדים באמת מקפידים, ומה פשוט שלא יחשבו שהוא קורא מה, את הברכות מהמם? כן, כך כתוב בגמרא. כן, זה גמרא? כן, לכן צריך לטות, לצער. או לטות או לסגור. או לסגור עיניים, או לא לעצום עיניים. אה,
או לעצום עיניים. לעצום עיניים, או לעצום עיניים, או להטות את עצמו הצידה. ואילו נוהג כמו, זה מחלוקת הנעים, אבל אחר כתוב כמו התנא שאומר להתברך כשזה פתוח. כן? התכלס. תראה, פתוח, שתחביית אתכם לקרוא, לכן אני פירשתי גלל, סגר וסייר דעת מהקריאה. אבל אני רואה שבשר הציון לא כך רוצה להגיד. משהו כבר לגלל את הדלתון. אני כל הזמן חשבתי, הגולד... זה הפרימגודל. יש גולד במיוחד, זה גלילה. הפרימגודל אומר ככה. כי הפרימגודל טוען, מה זה סגר בשביל זה, וזה נקרא כבר איזה ירדת, אבל אני נשאר בדעתי. אם לא היה הפרימגודל, אם אני הייתי אומר, אני נשאר בדעתי, שזה הפשוט הפשוט. אבל אני צריך לקבל את הפרימגודל, אין לי ברירה. כי ככה כתוב, מה זה? לא, אבל הרב לא סתם אומר, יש לו כנראה איזה הסמך עוד מישהו אחר. לא, אין לי הסמך למישהו אחר. אני אומר שהפשט הפשוט בבטז, כי זה לא נורמלי. אף פעם לא קורה דבר כזה שמכניסים את הספר לארון ואחר כך עושים את הברכות. אין דבר כזה בעולם. אמרו יקום פרוגרם, ואמרו אמרה והכל, ורק אחרי זה נזכרו. לא שמעתי כזה דבר, שברכות יש לו. אני התעקשתי, לפני שראיתי את הפרימגודל, התעקשתי איתכם. כי זה לא מציאותי, אין דבר כזה. לא, אני מתכוון, אתה ראית פעם אחת שאחרי שתפילה עשו ברכות? אף פעם לא ראיתי באמת, לא חייתי. זה לא הגיוני מה שהפשט כאן, אני לא יודע, לכן אני לא רציתי לקבל את זה, אבל הפרימגודל אומר, זה פרימגודל. כי הפרימגודל מתקשה קצת להבין, אבל פשוט הפשט, כמו שאמרתי לכם, מסיר דעת כבר מהקריאה. הברכות זאת עדיין לא הסייר דעת. לא, הוא שואל, אני אגיד לכם מה שואל הפרימגודל. הפרימגודל אומר, אם ראה ברכה האחרונה, זה נקרא, אז ודאי שסייר דעת, הוא כבר ראה ברכה האחרונה. נכון. אז איך זה יכול להיות שגולל זה עוד יותר. לכן הוא אמר, גלל, הכוונה כבר הכניס את הארון. אז מה שלא יהיה, זה לא מובן כאן. זה מה שפרימגודל טוען. אני אגיד לכם למה הפרימגודל לא אמר כמוני. אבל בשניהם יש שיחה דעת. ברגע שהוא בירך יש שיחה דעת. נגמר. אני רציתי לחדש שאתה למד חידוש גדול שהברכה כשהספר פתוח זה עדיין לא נקרא הסר דת כי הספר עוד פתוח. מה שהוא בירך זה עדיין לא אומר שהסיך את הדת מהקריאה. למה? אני ברגע שאני בירכתי גמרתי. נכון, זה מה שאתה... ואני הסתלקתי מהשפטה. זה אתם צודקים, לכן אנחנו מגודים מסביר פירוש חדש, אבל זה מבחינה טכנית לא מסתדר. והוא כתב, כשהוא בירך ברכה, אבל עדיין לא מקריא הסך הדת. זה לא חשוב, זה בעיקר, ברוך השם שזה לא קורה, דבר כזה שיקרה בחיים שלי לא קרה. אני מתפלל מאוד זה הרבה שנה, אני מתפלל באיזה מקומות של... נדחים שם, אני יודע. מי יודע, אבל אני מתפלל את הלכות. חוץ לארץ במיוחד. לא, באמת, זה יכול לקרות. טוב, בוא נראה, בוא, הלאה, הלאה. ראית? אה? לא שהייתי, אני בא בנושא. לא, ראית. הסכים לגלל דווקא, הכרת לו גרם אחר חודה. פשיטה שזה הכוונה הבדקית. גלל דידי הוא רוצה להגיד. פה ברור מדבר שגלל שלנו זה כמו שאני אמרתי לכם. רק הגלל של הטז, הוא רוצה להגיד בטז את הפשט שלו. טוב, בוא נמשיך הלאה. יוסף, בוא. איך? יוסף. יוד נמצאי? כן, לא גמרנו את זה. בסדר. לא קורא את המותר, לא ברכות פניה. בסדר. בין לא ברך אף עלה... אף פי שגלה לספר תורה, סגר אותו, וזה לא קורא את המותר. בין לא ברך אף על פי שגלה... גלה לספר תורה, וזה לא קורא את המותר. קורא אל המותר, ולא... ברכה לפניה. לפניה. פה ברור שגלה זה כמו שאני למדתי. רק למטה, מה שהשאר הציון מדבר על הגלל של התא, זה משהו אחר. טוב. טוב. יונה, י"ח. מראש הפרשה. כן. למה צריך בפרשת פרה לקרוא מעט בפרשה? והא, זה לא סגי שיתחיל במקום שפסה, בתחילה. דכיוון שלא קרוא תחילה כסדר שתקנו חנים, אין כאן קריאה, אף על פי כן, הסכימו האחרונים, ואם דילק איזה פסוק, אינו חוזר.
אפילו בפרשת פרה, אם דילג איזה פסוק, אז למה כאן הוא מנגיע בתוך העם? כן, אינו חוזר, דהרי קורא אושיות. פרשתות שלהם, יקרא איזה פרשת חוקה, בכך יקרא את זה. כמו שאמרנו, אם היה חסר לו פסוק. אז זה מה שאמרנו, זה לא מפריע, זה תוספת של קריאת פרשת פרה. זה לא הפרשה הקרואה, בחוקת קוראים את פרשת פרה. אכן, תראה זה דווקא תדלק, מהפסוקים שלה מכך ועד פה. אין לנו להגיע גם אותו חם, אבל אם תדלק מכך ועד היום... כן, רשויות שמועדים, אכן, כל זה דווקא אם דלק הפסוקים שאינם מעיקר חובת היום. מעיקר חובת, אבל אם דלק מעיקר חובת היום, יסכים לאליהו רבי. לחוזר? דה, דה חוזר. כמו שנתבאר לעניין פסוקי קרבן מוסר. פסוקי קרבן מוסר. פה יש, מה זה ענייני היום פה? תרה דומה, תודי תומה ותרה. דיני תומה ותרה. עד חוקת עולם, על ידי אדם מתוכן חוקת עולם, זה... הנוגע באמת, הנוגע חטא. זאת אומרת, אם נפסיר פה פסוק, יש כאן כדור לשם את זה וזה. כמו שאתם, על מסת, מורה, אם יוצא בין עניין הזה, אותו דבר. קורא בתורה ראשון וקרא השני מה שקרה ראשון, אם הוסיף על מה שקרה ראשון, גימו פסוקים. או אפילו שניים, במקום דלא אפשרי, אותו שני עולה מן המניין. באותם דלא אפשרי, אותו שני עולה מן המניין. ואם לא, אינו עולה מן המניין. בסוכות הוא קורא אותו דבר, בסוכות הוא קורא אותו דבר, רגע, פה מדובר שהשני שעלה לתורה הוא קרא אותו דבר. אותו דבר. אבל אם הוא לאותו דבר שקרא הוא לפחות שני פסוקים. אבל מעניין מה שכתוב אפילו שניים. אפילו שני פסוקים. זה לא, מי הוא הלכה מתקן את זה? אפילו אחד רק. אפילו פסוק אחד הוא עושים. אפילו פסוק אחד. רגע, אם קרא פרשת פרה הוא פסק. הוא קרא לזה. לא, מה זה פסק? הפסיק באמצע, לא קרא את כל הפרשה. וגלה. מה? וגלה את הספר תורה. לא צריך גלה, אני כבר ברך. המשכנו הלכה. הוא כבר בירך. המשכנו הלכה הבאה. פה אצלנו מי שהשני קרא אותו דבר שראשון. טעות. אבל אם הוא הוסיף אפילו שניים פה, רב אומר אפילו פסוק אחד, אפילו פסוק אחד, אז זה עולה מן המניין הקרואים. זאת אומרת, הוא נקרא שני, הוא נקרא שני במקום, אבל זה אני לא מבין. זה לא אפשרי אותו, מה זה אפשרי? זה מקום שלא אפשר, הכוונה שהפסוקים... הוא קרא רק שניים, בגלל שהוא לא אפשר. הפסוק השלישי, זה עניין אחר, עניין אחר. זה מה שעושים בראש חודש. זה אנחנו עושים בראש חודש כבר. בראש חודש אין לנו אפשרות, כי זה רק חמישה פסוקים. זאת אומרת, לא חושב שזה שמונה פסוקים שם. אנחנו לא יכולים לעשות את ה... אין שלושה חודשים. ראש חודש, האמת היא שחר, ושאני לא יודע למה עושים בראש חודש לא כמו הגר"א. מה הוא אומר? יש כאלה, יש נוהגים ככה. כן, הגר"א אומר הכי פשוט. לקרוא אחד, ראשון קורא... אם יש פה סידור, יש פה סידור. ראשון קורא ארבעה פסוקים, שני קורא ארבעה פסוקים, שלישי קורא... ארבעה פסוקים פלוס ביום השבת, והרבי קורא ראש חודש, אני ככה... לא, אבל לא עושים ככה, אף אחד לא עושה ככה. לא יודע, למה? כי הרמב"ן לא אומר ככה, והרבי שבור אומר שאם הגר"א היה רואה את הרמב"ן, היה חוזר בו. ואני אומר הפוך, הגר"א היה אומר הלאה, זה שיהיה ככה. כי זה יותר הגיוני. צריך לראות את הסדר, אני לא מבין את זה בעל פה. יש שמונה פסוקים. עד ביום השבת? עד יום השבת יש שמונה פסוקים. אז מה אנחנו עושים? אנחנו קוראים... חוזרים וקוראים, אני לא יודע מה עושים בזה. הראשון יקרא ארבע, השני יקרא ארבע, כל אחד קרא עלייה מלאה. השלישי קורש ארבע, בחזרה את ארבע שכבר קראו האחרונים, פלוס ביום השבת. אז מה אנחנו מרחים? אני לא הבנתי. מה? אני לא הבנתי משהו הרבה.
עושים את ה... למה אנחנו עושים חזרות בפנים? מי צריך את החזרות? אז הרב אמר שעושים עושים את החזרות בירושלים. לא. ארבע פסוקים הראשונים של פרשת התלמיד. וארבע שניים, ארבע שניים של פרשת תלמיד זה בסך הכל שמונה. זה שתי עליות חלקות לגמרי, בלי שום שאלה הלכתית. הגענו ביום השבוע. עכשיו, לפני ביום השבוע שזה רק שני פסוקים. קורא בהתחלה ארבע פסוקים מהפרשה הקודמת. משני, שאלה. מהשני, את ארבע פסוקים של השני, פלוס ביום השבת, אז יש לנו את מה שכתוב פה. ואחר כך, ביום אחר, בראש חודש. אבל יש לך חזרה, גם אצל השני יש לך. השלישי יש לך חזרה. אבל אנחנו עושים חזרה לא טובה, בגלל שאנחנו יוצא שאחרי שני פסוקים מתחילים את החזרה. במקום לעשות... כשאני עשיתי לכם, זה שיטת הגר"א. איפה מתחיל שני? פה בכלל לא רואים... השני מתחיל כאן עוד פעם, ואמרת להם עוד פעם. אבל לא כתוב, לא כתוב בכלל. לא כתוב, אבל השני, כתוב לך כאן הכורי. ואמרת להם זה ש... כאן נתחיל. למה קורא את זה? למה? יקרא פשוט. יקרא עד כאן, עד... עד איפה? עד רבית העין. יפסיק ברבית העין? לא, יפסיק. איפה יפסיק? יפסיק ב... יותר טוב לראות בחומש, כדי שאני אראה שאם אין פרשה באמצע. פנחס? אני אראה פה. פנחס. בפנחס הרי לכם. בפנחס. אני לא הבנתי למה משלבור אומר שהגאון היה חוזר בו, בגלל כבודו של הרמב"ן. אבל הוא צודק. הגאון ממנה לא פחד בחלק הראשון. מה פירוש? גאון לא קרא רמב"ן. לא, רמב"ן. לא קרא רמב"ן. רמב"ן אומר, רמב"ן, מישהו אחר, רמב"ן בוודאי קרא, רמב"ן. לא היה לו את חידושי הרמב"ן אז. אז ככה, דף רש חב זין. דף רש חב זין. הנה, בוא תראו, וידבר השם אחד, צו זה שתיים, גם אמרת להם, רד עולה תמיד, זה שלישי, זה העולה הראשון, ככה, עכשיו. זה איזה נוסח? מה הרב אומר? זה הנוסח שאנחנו עושים היום? לא. לא! זה אני רוצה ש... רגע, מה אנחנו עושים היום? מה אנחנו עושים היום? מה אנחנו עושים היום? מה עד היום? אמרת, אנחנו מתחילים... עד רבית העין. הרב, עד רבית העין. לא, עולה תמיד כאן, אחר כך אנחנו מתחילים... חוזרים בפי. כן. חוזרים את שני הפסוקים האלה, הרב. יש פה שמונה פסוקים. אני הייתי אומר, איך לעשות, עולה תמיד זה שלושה, מכאן עד הסוף זה חמישה, זה מצוין, עלייה של שלוש, עלייה של חמש. עכשיו, נחזור מכאן. השלישי שלנו, מאיפה שאנחנו עושים חזרה. מאיפה? עולה תמיד. עולה תמיד עשויה בהר סיני לריח, לכאורה של השם זה אחד, שתיים, שלוש, וביום השבת שני פסוקים גמרנו. יש לנו חמישה. עולה תמיד יש לך אחד, שתיים, הרב רוצה להוכיח ש... שיטת הגר"א היא הרבה יותר צודקת. בגלל שפה, פה אין לי בעיה. מה אנחנו עושים? אנחנו אומרים, ואמרת להם עוד הפעם. כן. אז אני רוצה שאחרי שני פסוקים אתה מתחיל עולה שני. וזה לא בסדר. אין מתחילים, רק אחרי שלוש פסוקים. פה אנחנו נאלצים לעשות ויתור הלכתי. לא מבין למה לעשות את הוויתור ההלכתי הזה. לא הבנתי, הראשון קרא עד עולת, עד רביעית העין, נכון? זה כבר חמישה פסוקים, מסכים? לא, לא, מה? למה לא? זה לא, זה העולה השני, זה העולה השני. אז מה הראשון קרא? הראשון קורא עד עולת תמיד. עד עולת תמיד? השני קורא... אז הוא קורא שלושה פסוקים? השני קורא, ואמרת להם את מגימל, אמרת להם את הכבש הזה, עד רביעית העין. עד רביעית העין. זה שלושה עדים, אחר כך... אחרי זה יש לך... השלישי עולה עולה תמיד וביום השבת. למה צריך את זה? אז מה הרב רוצה? אני רוצה ככה, קודם כל שיקראו עד עולה תמיד. אני שואל מה יקרא? עולה תמיד. עד עולה תמיד? כן, השני... יש לו שלושה פסוקים. יש כאן שלושה פסוקים. השני יקרא מדלת. עד? עד הוא נריח לברך לשם. זאת אומרת עוד שלושה. חמישה. חמישה פסוקים? כן. למה? זה חמישה, מה אני אעשה? ד', ה', ז', ח', זה ארבעה פסוקים? לא. תן
תסתכל בתוך, אמרו, אחד, שתיים, שלוש, יש. והשלישי, מי יתחיל מעשירית היפה, או מעונת תמיד, לא, מעונת התמיד, ויסיים בנשכר. עם שבת. עם שבת, זה הכי פשוט. השלישי יקרא... מעונת התמיד. עונת התמיד, הוא חוזר מכאן, מי בא? עם בא, עד בנשכר, יש לו שני חדשים. כמו שכתוב בשולחן ערוך, יש לו שני חדשים. עד בנשכר. אני לא הבנתי את המשנה ברורה, למה המשנה ברורה מתנגד לגר"א, בגלל הרמב"ן. הגר"א צודק, אני לא צריך כאן לוותר שום ביטוי הלכתי. אז מה אומרים אחרי זה? אולי יש פה איזה... אז למה הרמב"ן אומר ככה? אני לא הבנתי. גם אני לא. הרמב"ן אומר ככה, מה אני אעשה? מה, סתם הוא אומר? לא, אל תשאל יותר מדי שאלות, אנחנו לא יודעים לענות על כל השאלות. לא, לא יודע. הלוואי ונדע לה מה שכתוב. טוב. הבנתם את הקושיה שלי על המשנה ברורה? אני לא יודע. אגיד לכם את האמת, כשפעם ראשונה הייתי משגיח בישיבה לפני כמעט 50 שנה, הייתי צריך, לא ידעתי את ההלכות. לבוא באיטרי? כן. לא ידעתי את ההלכות, לקחתי את הפסוק, אמרתי להם בדיוק עם האגרה. לקחתי את הפרשה, היה גם הגיוני. את ההיגיון, אני לא זכרתי את ה... אני לא בלקורי. שאלו אותי איך לקרוא, אמרתי תביא את זה, אני אגיד לכם לחלק, חילקתי את זה בדיוק עם הגר"א. כי זה היה לי נראה הכי פשוט. פשוט, פשיטה. ולכן לא הבנתי למה המשנה ברורה מתעקש שהגר"א היה חוזר בו. כן. אז מי קורא עכשיו, יונה? יונה, תגמור לנו. יש דברו, כן? כן, יותר. יותר, זה ראשון. דווקא דיעבד, אבל לכתחילה אין כדאי שיקרא למפריע מהפסוקים הקודמים. אפילו אם יוצא להוסיף עליהם כמה. אך יש נוהגים בפרשת בחוקותיי קוראים לעולה תוכחה. אני לא יודע למה הוא אומר שלכתחילה לא קוראים את ה... זה גם חידוש אצלי. מה פתאום, מה עשוי מגיעה קודם? גם כן קודם, כדי להתחיל בדבר... בוא נראה מה אומר מגלה. אין דווקא לעניין לענות מעניין הכלים, אני לא עולה מעניין הכלים כגון אחר מותר להתחיל את אדם חבר. אני לא יודע למה הוא אומר שלא לקרוא עוד פעם, הרי הוא קורא חדשים. לכתחילה אין ראוי שיקרא לפה. לפי לי מנסה להוסיף עליהם כמה, לא יודע למה. אשמח מה אומר את זה. אני עושה את זה לפעמים. כשמישהו טעה במשהו... כשאין לא ברור לי, מותר או לא טעה, אני מבקש לקרוא את פעם. ועושים את זה בכלל. מכתחילה כל אחד צריך לקרוא את השלו, זה קורה זה, זה קורה זה. מה יש, אבל הוא קורא גם את שלו? הוא קורא את שלו גם. אני מצטער, אני לא הבנתי את ההלכה הזאת. מה אומר אצלך שם? תראה מה הוא אומר. הוא אומר, הנה, כאן יש לכם מה שאומר על הגר"א. כמו שהנוהגים בראש חודש הלוי מתחיל פסוק שקרא הכהן אין למסור רק שני פסוקים, זה לא כשיטת הגר"א. שובה לקמן שהלוי מתחיל לכאן שפסיק הכהן, והשלישי חוזר על שלושת הפסוקים שגרו במסור שני פסוקים. זהו בדיוק מה ש... הוא מביא את הגר"א. הוא אומר, זה לא כהגר"א. אני לא מבין למה. אני מבין שהגר"א צודק, פשוט מאוד ככה לקחתי את ה... בלי לדעת את ההלכות, הלכתי לחלק להם, אז חילקתי את זה. אבל סידרת טוב. לפי הגר"א. כיוונת לדעת הגר"א, בלי לדעת הלכות. לא, הרב. זה לא, זה בגלל שאני יודע את ההלכות כיוונתי לשיטת הגר"א. כן יודע הלכות. לא את ההלכה במקרה הזה. במקרה הזה נוהגים שלא כהלכה, לכאורה. נו, אז? לא יודע. אבל כיוונת לדעת הגר"א. כן. שלושה פסוקים במקום שאפשר, כף א', או אפילו שניים, היינו שהוסיף שני פסוקים על הפסוק אחד, שקרה ממה שלפניו, וכמו שאנו נוהגים ראש חודש, שהלוי מתחיל פסוק שקרא הכהן, ואינו מוסיף רק שני פסוקים מפני שאי אפשר... אני שואל אם זה לא נכון, זה לא שאי אפשר, זה טעות, לכאורה. הרי למה אתה עושה שניים, אתה מתחיל שלא כהלכה, הלכה היא שאסור, אין מתחילים בפרשה, אלא אחרי שלושה. אז למה אנחנו עושים את זה? לא זכיתי להבין.
אני כל החיים שלי מתלבט למה משנבורה מחזיק את זה לעיקר. כמובן, יש לנו דרך ארץ לרמב"ן, אבל אני לא מבין, למה אני צריך לעשות ויתור הלכתי? אפשר לבניין אחר, כמו שהתבהר בהלכות ראש חודש. קו ב' במקום זה לא אפשר, היינו, זה לא אפשר לקרוא שלושה, כי אם שניים, משום שכיסה לקניין, די לא אפשר כלל, הווה דומיה... אני עכשיו מנסה להבין את הרמב"ן. אני אגיד לכם איך שהרמב"ן, כן, אני חושב שאני הבנתי את הרמב"ן. הרמב"ן אומר מה שאני מוסיף שני פסוקים של שבת, זה לא מעניין של ראש חודש, לכן זה לא שווה, הוא רוצה שכל השלושה יהיו בעניין אחד של ראש חודש? זה, כן, אני חושב שאני זכיתי קטע איתך. כן, מעניין. אני חושב שזה מה שהרמב"ן הפריע לו. הרמב"ן אומר ששני הפסוקים שאני מוסיף ביום השבת... זה לא מאותו עניין. זה לא מאותו עניין. אבל, מה אני אעשה, העולה השלישי גם כן חזר, לא טוב. העולה השלישי גם חוזר. נו, אז זה לא מיותר עניין. לא טוב עניין. נו. לא, לא, זה תירוץ נכון. חוזרת. תירוץ נכון. חוזרת את הקושייה. איך עוד בלגן עם המקום? אם לא, אם לא קרה שלושה במקום די אפשר לא לקרות שלושה, או שלא קרה שניים במקום די אפשר לא, אפשר לא. על כל פנים לקרות לשניים. אינו עולה מן המניין, אינו עולה מן המניין, מי הולך? זה אינו, אם לאו. מלשון זה משמע דיין אסור בדבר... אז זה כמו שיש מספרדים. מה שקרה, העולה שלפניו, שלוש... אלא ש... לא עולה למניין הקרואים, זה לא נחשב כעלייה. חלק על זה, זה מה שעושים. רק בשמחת תורה עושים את זה. אז היא לשתתה בסימן רשת ב'. הרב לא חולק על זה. אז אומר שיש אומרים בחתונה גם מותר. יש מנגנו אם לא נגיד להתיר בחתונה, רק בשמחת תורה. מפרי החג בכל המועד סוכות, הדרבי חוזר וקורא את מה שקרה הכהן והלוי, משום שלא... אי אפשר לקרוא אחר מה שלא מניעה שלו. שאינו מניעה שלו. נו, אז זה לא מניעה. גם ככה זה לא מניעה. זה לא עזר. זה לא עזר. זה לא עזר. התירוץ שרציתי לתאר זה לא עזר. לא, פרי החג, פרי... לא, פרי החג זה בסדר. אין פה ברירה, זה מה שעשו. טוב. מעניין. מה זה, שלישי חוזר והקרבתם? מה הוא חוזר? מה? בכל... לא, הוא בטוח. מסביר את הכל, ביום הרביעי. שם כל הזמן קרבן משתנה בסוכות. כן, נכון, קוראים את ה... קוראים ארבע פעמים. קוראים ארבע פעמים את אותו... קוראים באותו יום. ארבע פעמים קוראים את אותו יום. טוב, שלמה, הקורא בתורה. הקורא בתורה לא ישייה, לא ישייה. לא ישייה בפרשה פחות. בפרשה פחות משלושה פסוקים. לפני יוצאים. לפני יוצאים, אז מבית הכנסת, שיאמרו... העולה. העולה אחריו לא יקרא אלא שני פסוקים הנשארים. וכן לא יתחיל. וכן לא יתחיל בה פחות משלושה פסוקים. זה מה שהפריע לי בראש חודש, למה עושים בזה? אני לא מתאר למה שם כל הפעם. מה קורה בתורה? אדם שקורא בתורה... מי ראשון עד שלימה? כהן ו... לא משנה. כמו? לא, פרשה, כוונה, פי או סמך. לפני פי או סמך. בוא... אני אקח את הפרשה של השבוע. אני אשלח לך. כאן, בדף קופיות. קופיות. אסור לו להפסיק בפסוק פ'. דף קופיות. זה נקרא שיש שתי פסוקים לפני הפרשה. איפה הוא רוצה לראות עליו? קופ ט', נו. בשלישי, פרשת שלח בשלישי, פסוק אחד אחריו. זאת אומרת, שאם הוא טעה והמשיך את שלישי עוד פסוק, זה נשגית. איפה אתה קורא בשלישי? אמר, מה? אני קראתי בקופ ט', דף קופ ט'. הוא גם הוא עשי קופ ט'. נו, אז הרב משאיר, הוא מפסיק. כן, אסור לו, כן, הוא צריך להפסיק בשלישי כי יש שלושה פסוקים.
אבל אם עובר עוד פסוק אחד, אז כבר עשה לו בסדר. למה? כי יש שתי פסוקים לפני זה, צריך שלושה פסוקים לפני הפרשה. לא, לא תפסתי. יסביר לי, אני בא. אחד, שתיים, שלוש, זה בסדר. נכון. אם הוא קורא עד כאן, זה לא בסדר. זה שניים. אחד, שתיים, נשאר עד כאן, זה לא בסדר. זה לא שנשאר שתיים. זה לא בסדר. אתה חייב שיהיה שלוש. כן. אני לא חושב שיוצאים לזה בתכנסת שיאמרו, העולה אחרה... יקרא רק שניים, הוא יקרא את ה' ו-י'. הם יתאו ויחשבו שהוא יעשה הפסקה בפה, הוא יקרא רק שני פסוקים. לכן לא יתחיל פחות בשלושה פסוקים. לכן לא יתחיל פחות בשלושה פסוקים, כי אלה שנכנסים, רואים אותו שהתחיל אחרי שני פסוקים, אז יגידו שהראשון קרא שני פסוקים. לכן אני ממש התקשיתי בראש חודש, מה ששארתי אתכם, זה קושי עצומה בעיניי. למה לא עושים כמו הגר"א? רגע, רגע. אני בכל זאת טועה. מה? מה מצאת? מצאתי ש... התירוץ הוא נכון. למה? למה זה נכון? בגלל ש... רגע אחת, לא תמיד, הוא לא קורא... בוא נפתח את זה, נראה מפה. בוא נפתח את זה. בוא נפתח את זה. קחת את זה. בוא נראה איך היום אנחנו נראים. יש לך נכנס. בוא נראה, אנחנו עושים ככה. קוראים... פרק כ"ח, פסוק א'. לא, זה בסדר. אני חושב שעכשיו אני מבין את הרמב"ן. אמרת על... עכשיו אני מבין את הרמב"ן. בוא נראה. איך מתחיל? עד... עולה תמיד, כן. עולה תמיד לשלושה. לפי הסידורי שאנחנו קוראים היום. אמרת, איך קוראים? ואמרת אחד, שתיים, שלוש. זה הכל באותו פרשה, עולה תמיד זה חדש. עולה תמיד... השלישי זה חדש, זה עולה תמיד. רק השני קרה. פסוק אחד נוסף. תשמעו טוב, התירוץ הנכון. שמה? תקראו את הפרק, אני אקרא עוד פעם. בואי נדבר עכשיו למה שנאמרו, זה אחד. אחד. צו את בני ישראל ואמרת להם, עד מועדו זה שתיים. ואמרת להם זה... עולה תמיד זה שלוש, עד כאן כאן כאן, עכשיו... זה הראשון קרה. כן, עכשיו השני קורא, ג' ד' ג' ד' היי, זהו, זה הכל בתוך פרשה. עולה תמיד זה חדש. למה זה חדש? בגלל שהוא לא קרא את עולה תמיד השלישי. השני לא קורא את עולה תמיד, השלישי קורא את עולה תמיד. זה בסדר, אני עכשיו מבין את הרמב"ן. אבל הרמב"ן רוצה שהכל יהיה יותר מלאכת. הוא לא רוצה להכניס את עולה תמיד, כי זה... למה? את עולת השבת. הבנתם? אני לא תפס. לא, אני לא. עוד פעם, מה אנחנו קוראים היום? היום קוראים ככה. הראשון קורא עד עולת תמיד. עולת תמיד הראשון. השני מתחיל ג', ד' וה'. ג', חוזר, חוזר, חוזר. ודי, ומסיים. חוזר שלושה פסוקים. אחד זה תוספת. אחד תוספת ושניים חדשים. שזה? מה זה שניים חדשים? דלת והי חדשים. שלישי מתחיל מבא, מיולס תמיד. עולה תמיד, זה חדש לגמרי. זה שלישי מתחיל. ג' כבר קרה הרי הראשון. עכשיו השני קורא את הג' עוד פעם, דלת והי. לא, הוא קורא חדש. זה שלישי חדש, עולה תמיד. עולה תמיד, שלישי, אני מדבר על השני קודם. וביום השבת, וגם ביום השבת. וגם ביום השבת. אני מבין עכשיו את הרמב"ן, עכשיו הבנתי את הרמב"ן. מה? עכשיו, הגר"א אומר לא ככה, אלא לחזור על מי עולה תמיד, לקרוא עד עולה תמיד, ומי עולה תמיד עד הסוף, ואחר כך לחזור מי עולה תמיד עם שני פסוקים חדשים ביום השבת. אני מבין את הרמב"ן, הרמב"ן רוצה שהכל יהיה בפרשת תמיד, והגר"א לא אכפת לו מזה, כיוון שזה הרי בין כך חייבים לקרוא את הכל, אז זה גם נקרא חובת היום. זה המחלוקת ביניהם. הרמב"ן רצה שהכל יהיה בפרשת התמיד, כי שבת לא שייך בכלל לעניין. במקרה צריך לקרוא כאן, כי זה רצף אחד, לא מדלגים.
לכן עכשיו הבנתי את הרמב"ן, בוא תחשב, לפחות אני מבין את הרמב"ן. אבל גם בשבילך אני הבנתי. אז גם לפי רמב"ן, העלייה השלישית מתחילה מעולה הסתמית. כן, אבל עד הסוף, עד הסוף. עד סוף, עד נזכה, עד נזכה. והרביעי, רביעי אחריו, הוא מתחיל... הרביעי קורא מכאן, מראש המבט שחרר.